אסתי, תעזוב אותה, אתה מסובך מספיק. די, נו, הסתובב איתי חצי יום בשביל למצוא אותך. משכב רגב ורק? בבקשה. דוד, ירד ממנו, נו! טוב, תפסיק להסתכל עליי ככה. בסדר? ואתה? תקשיב, דודי, אנחנו חייבים לספר מה קרה. מי זה אנחנו כל הזמן? אין אנחנו! די, נו, זאת לא אשמתך, סתם התנפלו עליך, למה אתה צריך לשלם על זה? אפשר לסדר את זה. בוא נלך ביחד לחנה. את לא הולכת לחנה, את מבינה? ואת לא פותחת את הפה שלך. אף אחד לא פותח את הפה שלו, זה ברור? דודי, עדיף שזה יבוא מאיתנו, באמת. די כבר, נמאס לי מהשטויות שלכם! עם המקום המסריח הזה גמרתי. מיכה, גדי! זה 8 מטרים גובה החלון הזה! מה עושים? זרוק את הכדור בינתיים! נראה לך שאני אזרוק עכשיו את הכדור, נו! תוציא אותי מפה! מיכה, מה שעובר? אז מה אתה אומר על הפועל? מה הפועל עכשיו? נו, משחק של הפועל תל אביב, בשבת! עזוב, מה שביברס הזאת עוד לא קבוצה. מה אתה מבלבל את המוח? לפחות עכשיו הם קצת רצים. מייבש משחקים זה? מה מייבש משחקים? הוא גם מהיר, גם ניהול קבוצה. מה, אתה רציני? כן, מה אתה מבין ניהול בחיים שלך? משחק. כן, ניהול משחק. מה הקשר בינו לבין ניהול משחק? חבר'ה, נו, אני בתוך המחסן אם ברח לכם מהמוח! קטנצ'יק, אתה חייב להירגע. אי אפשר לחשוב בעצבים. אז תתרכזו! הכי טוב שתצא איך שנכנסת. מיכה, יש לך מזל שאני פה בפנים, כי זה רגע מושלם לתת לך כאפה. אתם העליתם אותי. שמע, קטנצ'יק, אני באמת חושב שהגישה שלך לא עוזרת למצב. נו די, תעשו פה משהו, אני מתפרק פה ואני מת להשתין. שמע, קטנצ'יק, אנחנו צריכים לעשות ההפך מאיך שהכנסנו אותך. זאת אומרת שאם דחפנו אותך פנימה, אנחנו צריכים למשוך אותך החוצה. יופי, איינשטיין, ואיך בדיוק אני אגיע אליכם? אולי תנסה לקפוץ? מיכה, אני מבקש ממך לא להשתתף יותר בדיון הזה. למה? כי אתה אידיוט! בסדר? שאלה אהובה עלייך, אה? שלא נופל, נדפק, נפצע, לא מקבל אצלך יחס. לא, באמת, עדיף לחפש מישהו בשביל ללכת איתו מכות, נכון? לא רציתי ללכת איתו מכות. כמו שני בולדוגים, קודם בחדר, עכשיו פה. למה לדבר כשאפשר לפוצץ מישהו במכות? בחדר זה משהו אחר, אילנה, עכשיו אני... זה הוא התחיל! תגיד לי שלא אמרת את זה עכשיו. הוא גם עשה לך ברוגז עם האצבע? טוב, יאללה אחי. אילנה, תקשיבי, אני נשבע לך. רק נכנסתי לפני שקלטתי מה קורה, אצבעות שומע על הצוואר שלי. הוא התחרפן, הוא חושב שאני סיפרתי לניצה. סיפרת מה? על המוסד לעבריינים, על אבא שלו בכלא. אז זה נכון מה שניצה אמרה? זה משנה. לא, זה לא אומר כלום. פשוט לא ידעתי. בכל מקרה, היא לא הייתה צריכה ללכת לספר לכולם. אז אתה כן ידעת על זה. ידעתי. אבל לא אמרתי כלום. כן, אז מאיפה ניצה קלטה את זה? טלפתיה. איפה אני יודע איך ניצה קלטה את זה? אין לי שיחות איתה. טוב, זה נכון, אתם באמת לא מבזבזים זמן על שיחות. תגידי, מה, השתגעת? מה נסגר איתך? הבן אדם התקיף אותי, כמעט חנק אותי, ואת עושה לי ועדת חקירה? שילך לשאלת ניצה מאיפה הוא יודעת, מה זה קשור אליי? רוני, די עם הבולשיט, באמת. איזה בולשיט? אני אומר לך שלא, תקשור... רוני, אני ראיתי אתכם. אני ראיתי אותך ואת ניצה בחדר. עזוב, פשוט אל תדבר איתי. תקשיב, תנסה לעשות סולם או משהו ממה שיש לך שמה, ואם תגיע מספיק קרוב לחלון, אני אשלוף אותך החוצה כמו פלומפה. חכו רגע. תהיו מוכנים. מוכנים! כמעט! תהיו מוכנים. מוכנים! כמעט! תהיו מוכנים. נו!
תאכלי, שלא יתקרב. השבת הזאת פשוט יום של שאיבת פחמימות. תגידי, יש איזה משהו מתוק לשים מעל או שככה יבש? מגיע, ריבת מישמיש ביתית. תודה. כאילו, את מבינה, הוא אמר לי שהוא צריך לחשוב, ואז איזה חצי יום הוא הולך לחפש לי את הדוידי הזה. יאנו מה, זה מה שנראה לך הכי דחוף כרגע? אגוזים. שדרוג. את יודעת, כאילו, אני לא הייתי טוחנת את זה, אבל שנייה אחת הוא מציל אותי, ואנחנו הכי ברבי וקן בעולם, ואז שנייה אחר כך הוא נעלם לי כמו הגיל בשטיח שגי. את יודעת מה מלא? מים בסיר אף פעם לא רותחים אם את מסתכלת עליהם. לא, ברור שהתבשל. אבל נתתי לך חברות. אתה יודע לי קונפירם. מה אתה מסתובב כל יום עם האילנה? קשה. אבל איזה בטח, אני שחררתי. אני סופר קול. מה זה לא אכפת לי? וואי, פוצצתי, טוב כמה שמת לי. רוצה עוד? אז תאמס. דוידי? טוב, חבר'ה, אין מה לעשות. הגיע הזמן להיפרד. אני יודע שזה לא קל, אבל צריך לדעת להגיד שלום. לאן הם הולכים? לשוק העיקרי. בלי סיטונאים, בלי מתווכים, ממי שאהב אותם למי שאוהב אותם. אולי אני יכולה לבוא איתך? תראי. אוקיי, אני אעזור לך להיפרד מהם. תחשוב, אני אהיה איתך ברגע האמת. כי מה יקרה כשזר מוחלט ייגש אליך וישאל כמה לקילו? זה אכן רגע לא פשוט, אבל אין יציאות חניכים בלי אישור מחנה. כן, אבל חנה לא פה בכלל, וחוץ מזה ממש משעמם בשבת. מצטער. אבל אני אדבר עם חנה, אולי בפעם הבאה. טוב. אתה מבטיח? נראה מה היא תגיד. יאללה, בואי נביא את הכרוביות. ניסיונות להישאר לבד. רגע, קחי. השמש. תודה. מה יש לכם? קח, תסתין בבקבוק! תשתין אתה בבקבוק! תוציאו אותי מפה כבר, אני מת מרעב ואני מת מצמא! טוב, תשמע, חייבים להוציא אותו משם, הוא התחרפן לגמרי. קטנצ'יק, הכי חשוב, תישאר רגוע! כן, זאת אומרת, אל תחשוב על זה כמקום סגור שאתה לא יכול לצאת ממנו. ואתה כלוא, וזה סוגר עליך. ואתה רואה רק קירות, וכל הדלתות זזות, ופשוט, אל תחשוב על זה. נו, תוציאו אותי מפה כבר! שתוק! קטנצ'יק, אם מישהו ישמע אותך, הלך עלינו, אתה לא מבין? אם חנה שומעת על זה, היא עושה מאיתנו קומפוסט. בוא, גדי, עזוב, בוא נלך לדלת, בוא. בוא לדלת. נו, תפתחי כבר. תפתחי כבר. כנראה לא הבין אותך. מה קרה? כלום, אנחנו נקבע למיכה פה השתלת מוח בהקדם האפשרי. עכשיו שים לב. עם קצת מוח, שריזות ידיים וחוט ברזל. גם המנעול הכי קשוח. מה קורה? אתה מפריע פה לריכוז. קצת ימינה, קצת שמאלה, לסובב, הופה. אושן 11 או לא אושן 11? רגע, קצת... אוקיי. מה אמרת על השתלת מוח? זרקו לי את הבקבוק. כולי תקווה שהרגל הזאת מחוברת למישהו, אחרת אני מדבר עכשיו על רגל, וזה הרבה יותר מפחיד מלדבר על צמחים. איזו הקלה. אז מה? בורחים מהפנימיה בשבת, אה? זה לא ככה. גם אני הייתי עושה את זה לפעמים. הראש צריך עברור, העיניים רוצות לראות. אני פשוט נרדמתי פה, אני לא ידעתי שזה האוטו שלך. ברור. טוב, בוא קדימה, אתה מוחץ לי את הפסיפלורה שם. נו, עשית בבקבוק? אני לא מצליח להתרכז. קטנצ'יק, הכי חשוב,
שתישאר? אל תגיד לי להישאר רגוע. תוציאו אותי מכאן. טוב, תשמע, חייבים ללכת לפיני. מה פיני? מה נגיד לו? שניסינו לפרוץ למחסן ושברנו את הידית והמנעול? הוא לא אהב את זה, אה? סבירות גבוהה שהוא יתחרפן. אלא אם כן, הוא לא ידע שזה אנחנו. סובב לי הראש. קטנצ'יק עדיין בפנים. כן. אותו אי אפשר לחלץ מזה. אבל עדיף שאחד ידפק מאשר כולם, לא? יש לי בחילה. רציני? אפשר לחשוב. אחד בשביל כולם, מכיר? ומה עם כולם בשביל אחד? טוב, מה לקחת קשה? צוחק איתך מה, אתה לא מבין בדיחה? יאללה, בוא לפיני. נמציא סיפור בדרך. קטנצ'יק! תחזיק מעמד! אנחנו מביאים עזרה. אוי, מה שיש לי עכשיו בקבוק לא יעזור. כשאני הייתי חניך והמצבר התרוקן, הייתי בורח דרך השדות. הייתי רץ פה עד היישוב ליד. היה לי פה חבר, היה מגדל סוסים. היינו רוכבים עד יפו, אוכלים חומוס, פלאפל חם, אחר כך ממשיכים לדהור על הים. זה היה כמו שיר של חליל ג'ובראן. וואלה. וואלה. איזו מילה שימושית, אה? אנחנו צריכים להגיד תודה לבני דודים שלנו שילבו לנו אותה. איך אמר מאיר אריאל? בסוף כל משפט בעברית יושב ערבי עם נרגילה. וואלה. אז איפה אתה הולך לחפש את השקט שלך? בים? חברה, אה? זה הסיפור. לאן אתה הולך, דוידי? מה זה משנה? סתם? תעניין מה מפעיל אותך. מה גורם לדם של הדוידי לזרום. שמוליק. פיני! פיני! לא ישן. פיני! מקרה חירום! פיני! צריכים אותך, נו! טוב, או שהוא מת, או שהוא ישן יותר עמוק ממני, או שהוא לא שם. ולא בחדר אוכל, ולא במועדון. ולא במחסן. אתה בטוח? מה, אתה גנוב? היינו שם שעה. טוב, אין ברירה, צריך לשבור את היועץ של המחסן. תגיד, לא עשינו מספיק נזק? אין ברירה, צריך להוציא משם את קטנצ'יק לפני שיגרם לו נזק בלתי הפיך. וגם זה יעלה. טוב, בוא נביא איזה לא ממש. שמוליק, מה אתה עושה? תאמין לי שאני מבין אותך, אבל אני מוכרח להחזיר אותך, מצטער. שמוליק, אני לא חוזר לשם, נו, תסובב את הרכב. דוידי, מצטער, אבל אני אציע אותך חניכים בשבת בלי אישור מחנה. שמוליק, אל תביא לי את הסעיף, נו, תעצור את הרכב. דוידי, תקשיב, מה אתה עושה? תעצור את הרכב. דוידי, רגע, אני עוצר, הנה, אני עוצר. עכשיו תקשיב, תירגע, הכל בסדר. סליחה. אוקיי, תחילה. מה? היי. היי, מה העניינים? נו, מצאתם אותו? כן, ולא יודע מה להגיד לך. אני צריך לדבר איתך רגע, אפשר? בטח, מה זאת אומרת? מה שאמרת על דוידי עם המוסד לעבריינים וזה, איפה את יודעת את זה? למה זה חשוב? חשוב. שמעתי את דינר אומר לכם את זה שם על יד המטבח. דוידי חושב שזה אני אמרתי לך. הוא שמח עליי שאני לא אספר ועכשיו הוא חושב שאני אמרתי. ואילנה גם חושבת ככה. רגע, וזה כזה קריטי מה האורגנית והחמום מוח חושבים? לא קריטי, פשוט לא מתאים לי שיחשבו שאני שקרן. וזה יחשבו מה? שני אנשים? זה יחשבו? זה מה שעושים פה כל היום, נורא חושבים ומדברים כל הזמן ולכל אחד יש מה להגיד. בסדר, לי לא מזיז, אתה יודע מה? אני באה גם להגיד להם את זה בעצמי. באמת? מה, אני נראית לך פחדנית? כולם פה סתם דיבורים, כל היום טוחנים מים, הכי חשוב זה מעשים. וכשהחולה נפש הזה תפס אותי וכולם שם עמדו וצעקו כמו איזה כלום, אתה היחידי שאשכרה באת ועשית משהו והגנת עליי. ואני יודעת מי אתה. וגם אם אני היחידה שרואה את זה, זה לא מפתיע אותי, כי גם ככה, אתה יודע, כבר אני צריכה לצאת.
סליחה. סליחה, אני... מה את עושה פה? באתי להחזיר לך את הכובע פשוט, שלא תישרף בשמש. מה זה? מה קרה לך? אי הבנה, זה בסדר. תודה על הכובע, אבל הדס, את לא יכולה להיות פה. כן, ברור, אני מצטערת, טוב, אני צריך ללכת לחנה. תסגרי פה כשתצאי, בסדר? טוב. באמת טוב. אז אני מבינה שחשבת על מה שדיברנו, אז כאילו. אמרנו מעשים, לא דיבורים, לא? כן, מעשים, הכי טוב מעשים. אז מה עושים? אפשר להזמין אותך לארוחת ערב? כאילו דייט בחדר אוכל. מתאים לך? הכי מתאים. זמן לא אכלתי. מיכה! גדי! נו, הצילו מישהו, אני תקוע בתוך המחסן! הצילו! הלפ! וואו! זה רק אני ואתה, ווילסון. אז כולם חטפו איזה וירוס שרק אנחנו ניצלנו ממנו? עם האוכל שהיה פה היום בבוקר אני לא כזה אתפלא. לא, ברצינות, איפה כולם? לא יודעת, סבבה ככה, שקט. אמרנו דייט, רוני, לא? כן. לא, בוא. אז בוא נדמיין שאנחנו במסעדה ליד הים. סליחה, הזמנו מקום לשניים? אני רוצה פה. שנזמין מנות ראשונות? כן, אני למען האמת שמעתי שהדגים פה מעולים. תשתי משהו בינתיים. המיצטר לי מעניין. ציר מצוין. תתאמי. נהדר. נפלא. טוב, אז לחיינו. לחיים. טוב, תודה לאל, אני משתגע פה. נו, קדימה. נו בראש! נו! אני שומע אותה נסדקת, נו! תן, גדי, תן, יא בהמת מסע טיבטי, תן! נו! הופה! יאללה חמים, נסי שבא הביתה. הלו, נו. מה אתה עושה? רק בודק. אתה בודק עליי מיקרופון, נראה לך אני אביא לך לפה משטרה. למה? פעם אחרונה שנפגשנו היית קצת, איך אומרים? מעורער. בדיוק. בוא, שב. באת בדיוק בזמן. לא ככה, רחמים. וולקאם. איך אומרים? The timing is everything.